שלום, אנחנו כאן עם אילה מקוויסיוס, סמנכ"לית משאבי האנוש של קבוצת שטראוס, ואנחנו בעצם מדברים על הטלטלה שעבר שוק העבודה בעקבות משבר הקורונה. אילה, שלום. אהלן. נתחיל בזה שתספרי לנו קצת, אמנם אנחנו מתמודדים כרגע עם מאות אלפי מובטלים, אבל דווקא שטראוס נהנתה מביקושים מאוד חריגים למזון בתקופה הזאת, ואולי אפילו נאלצה לגייס עובדים בשביל להתמודד עם זה, ובסך הכל הקבוצה לא הוציאה עובדים לחל"ת. איך אתם התמודדתם עם השינויים בתקופה הזאת? כן. אוקיי, אז תקופת הקורונה בהחלט הייתה תקופה מאוד מאתגרת לכולנו, גם תקופה מפתיעה, אף אחד מאיתנו כמובן לא התכונן אליה בראש. עבור שטראוס היה לנו תקופה מאתגרת, כי מצד אחד יש לנו המון עובדים שהמשיכו לעבוד לאורך כל התקופה בקו הראשון, במפעלים, במרלוגים, בנקודות ההפצה, בשירות טכני לבתים של האנשים. ואנחנו השקענו רבות בנושא של הבריאות, הבטיחות של העובדים. עשינו מאמצים מאוד מאוד גדולים לאורך כל הדרך להבטיח שתוך כדי שמירה על הרציפות העסקית, אנחנו דואגים גם לבטיחות ולבריאות של העובדים שלנו. זו הייתה המטרה הראשונה שלנו. במקביל, אנחנו את כל עובדי המשרדים שלנו הוצאנו לעבודה מהבית. אפשרנו בעצם לאנשים, התארגנו באפס זמן לעבוד מהבית, בתפקידים השונים, סיפקנו את הציוד, נתנו את ההכשרה הנדרשת גם לעובדים, גם למנהלים, זה בסך הכל לא דבר שאנחנו מורגלים בו, ובאמת הצלחנו לעשות את זה בצורה מאוד יפה. אנחנו לאורך כל התקופה המשכנו לגייס אנשים, גם עכשיו אנחנו עדיין מגייסים אנשים. אנחנו חברה ש... טוב לשמוע. גם, כן, גם בתקופה באמת הקשה, הערכים המרכזיים שלנו זה אכפתיות, זה דאגה לעובד, זה האחריות שלנו גם כלפי הסביבה אבל גם כלפי העובדים שלנו פנימה, בעיקר כלפיהם, ולכן המשכנו כרגיל על פי הערכים האלה. הזכרת את זה קצת מקודם, באמת איך משכנעים את העובדים בתקופה הזאת של החששות והחרדות מהמחלה, למשל טכנאים, איך משכנעים אותם להיכנס לבתים של אנשים, למשל טכנאים של תמי 4 שצריכים לספק שירות, איזה עבודה אתם עושים עם העובדים שלכם בעניין הזה? תראי, אני חושבת שיש פה שני היבטים. ההיבט אחד זה באמת תחושת הייעוד. העובדים שלנו מרגישים שליחות, מחויבות, מרגישים שהם אחראים באמת על ההזנה של האוכלוסייה, ולאורך כל התקופה ראינו שרמת המחויבות של כל העובדים שלנו בכל האזורים הייתה מאוד גבוהה. לפני מספר שבועות קיימנו סקר פנים ארגוני לראות את מידת שביעות הרצון, את מידת המחוברות, וקיבלנו תוצאות באמת מצוינות. אנשים הרגישו תחושה של שליחות, שליחות לאומית, והמשיכו לעשות את העבודה שלהם מתוך השליחות הזאת. כמובן שבמקומות שהייתה רגישות לאנשים, שפחות רצו לצאת, שרצו לעבוד במקומות אחרים, אפשרנו את הגמישות, ייחלנו את השונות, לא באנו והתעקשנו עם אף אחד, היינו מאוד רגישים, אבל זה באמת כמעט ולא נדרש, כי כולם היו רתומים למאמץ הזה. אבל כל מה שעשינו לאורך כל הדרך, הסתכל באמת על העובד והבריאות שלו, מיגנו את האנשים, נתנו כל דרך אפשרית לוודא שאנחנו משמרים את העובדים שלנו בריאים. איך השתנו בעצם הנהלים של ייצור המזון בתקופה הזאת, למשל במפעלים שלכם? איזה רגישות נוספת בימים האלו למזון שהוא בעצם המוצר הכי רגיש שאנחנו צורכים? תראי, שטראוס היא חברה שכל הנושא של בטיחות, בטיחות מזון, בטיחות בכלל, היא ערך בסיסי, משמעותי, אנחנו לאורך כל השנה, ללא יוצא מן הכלל, מקפידים בנושא הזה בצורה מאוד מאוד משמעותית ומוגברת. בתקופת הקורונה, כמובן שעברנו על כל הנהלים, גם של משרד הבריאות, גם של תעשיות המזון, גם של איגוד התעשיינים, ועבדנו בצורה שאפילו החמירה יותר מהדרישות. אחד הדברים שאנחנו התמנו בכלל ברמה הגלובלית, שבאנו ואמרנו גם עם משרד הבריאות או הממשלה בכל אחת מהמדינות באה עם הנחיות, אנחנו כמובן פועלים לפי ההנחיות ואפילו לוקחים אותם לחומרה ונוקטים בצעדים שהם אפילו יותר מחמירים. זו הייתה הנחיה שלנו בכל הארגון.
הזכרת באמת את השווקים הגלובליים, אתם באמת חברה שעובדת בכל העולם. איך את רואה את השינוי של שוק העבודה, למשל בישראל, לעומת מדינות אחרות שאתם פועלים בהן? תראי, קודם כל כולנו חווים דברים מאוד מאוד דומים. אני חושבת שכולנו, את יודעת, כבר המון שנים מדברים על זה שהעולם הוא שטוח וכמה הגלובליזציה והדברים דומים. ובכלל לא רק בטרנד הזה, בעוד הרבה טרנדים אנחנו רואים שהקורונה יצרה איזושהי האצה של התהליכים שקשורים באמת לאנשים. אנחנו בעצם ראינו ש-we are all one. בסוף הדרך שחוותה סין והדרך שחוותה ישראל וברזיל וארצות הברית וכל אחת ממדינות אירופה וכו' וכו' הייתה דומה והייתה זהה, כולנו מתמודדים עם אותם אתגרים. כמובן כל מדינה בחרה להתמודד בצורה קצת שונה, ואנחנו מחויבים להתאים את עצמנו לרגולציה בכל אחת ואחת מהמדינות. יחד עם זאת, הגלובליזציה והעובדה שאנחנו ארגון שעובד מולטינשיונל, נתנה לנו באמת הזדמנות ללמידה. אנחנו למדנו מה עשו העמיתים שלנו בסין, אנחנו למדנו מה עשו העמיתים שלנו בארצות הברית, מה עשו העמיתים שלנו באירופה. סך הכל, אנחנו כל הזמן מסתכלים 360 על כל הקהילות סביבנו, על השותפים שלנו, ומנסים ללמוד גם מהניסיון שלהם, גם מהעשייה שלהם, ואני חושבת שבהיבט הזה הייתה פה הפריה מאוד מאוד משמעותית. דיברנו מקודם באמת על הביקושים שראינו בישראל והתורים ארוכים בסופר, אבל יש כן איזשהו שוק, שזה השוק המוסדי, שנסגר, נפתח רק לא מזמן, ובכל זאת הסגירה שלו, והוא עדיין לא חזר לעצמו, זה כן מהווה איזושהי פגיעה בשטראוס. באמת אתם נערכים לאפשרות שהשוק הזה אולי לא יתאושש, או יתאושש לפחות לאט מהמצופה? תראי, כמובן כחברה עסקית, יש לנו מחויבות להיערך לתרחישים שונים. ואנחנו כל הזמן בודקים את עצמנו, גם לאור המצב ומה שעברנו במהלך השלושה חודשים האחרונים, גם לאור הניסיון שלנו, גם בישראל וגם במדינות השונות, וגם בהסתכלות קדימה, אנחנו מנסים להיערך לכל תרחיש אפשרי. אני מקווה שהדברים כן יחזרו. סך הכל היום שאנחנו מסתכלים החוצה, אנחנו רואים שהרבה מהעסקים חזרו, נפתחו, אנחנו מקווים שיהיה בסדר. הזכרת קצת מקודם את הנושא הזה של העבודה מהבית. בראייה שלך, באמת כחברה גדולה, את חושבת שאנחנו, העבודה מהבית זה משהו שהוא כאן בשביל להישאר? זאת אומרת, אנחנו נמשיך עוד הרבה זמן לעשות פגישות בזום? תראי, אני חושבת שהעבודה מהבית, זה אחד לדוגמה מהטרנדים שכולנו הבנו, שאנחנו צריכים להיערך אליו בעוד 5-10 שנים. והקורונה הביאה אותנו למציאות שהפכה אותו לממשי ומיידי. אני חושבת ש... והיום אני דרך אגב רואה חברות שונות, אני רואה מנכ"לים שאומרים תחזירו מיד 100%, אני רואה מנכ"לים שאומרים לא, בואו נשאר עד ינואר, אנחנו רואים את השונות והגיוון. אנחנו למדנו שהעבודה מהבית, קודם כל היא מאוד אפקטיבית, היא מאוד פרודוקטיבית, אנשים יכולים לעבוד גם מהבית וגם מהמשרד, וסך הכל להיות מאוד אפקטיביים, זה פעם אחת. אנחנו רואים גם את כל היתרונות הגדולים שזה בעצם מספק. זה מספק גמישות, זה מאפשר העסקה של אנשים שאולי בדרכים אחרות היה לנו יותר קשה להעסיק. זה מספק, אנחנו רואים גם לסביבה, תרומה מאוד מאוד משמעותית עם הפקקים. יש לזה המון המון יתרונות. לצד זה, שטראוס היא חברה של אנשים. היא חברה שהקשר עם האנשים, המחויבות לאנשים. וגם כמובן יש לנו אוכלוסייה מאוד גדולה, שהיא אוכלוסייה שלא יכולה לעבוד מהבית. ואני כן חושבת שחשוב גם לנו להיות קרובים לשטח, קרובים ללקוחות, קרובים לצרכנים. ולכן אני מאמינה שקודם כל אנחנו עדיין בתהליך של למידה, של מה היתרונות ומה החסרונות ומה נכון לנו כחברה, ואני מאמינה שכל המשק כרגע נמצא באיזשהו תהליך של למידה. אבל בסופו של דבר אני מאמינה שבכלל החברות וגם בשטראוס, יהיה איזשהו מודל היברידי, שכן יאפשר עבודה יותר פלקסיבל, יותר מאפשרת, חלקה מהבית, חלקה מהמשרד, אני מאמינה שיהיה איזשהו פתרון, אבל עוד מוקדם לי להגיד. אנחנו בתהליך של למידה מאוד משמעותי. יופי, אילה, תודה רבה. תודה לך. ונראה באמת מה הזמן יגיד ככה לגבי שוק העבודה וההתאוששות שלו מהמשבר.